הרעיון, קטלוג בגדי קיץ, כשברקע גדר ההפרדה. החברה המפרסמת טוענת שמדובר באקט אידיאולוגי, באמירה פוליטית, ישנן הרבה תגובות שמדברות על ניצול חסר טעם של מציאות טרגית לצורכי מחירות. זה פתרון נורא ישראלי, העניין של החומה, כי ככל שפחות תראה את מה שקורה, זה יהיה פחות קיים. מפגינים מוחים על הקמת גדר ההפרדה שלטענתם פוגעת בזכויות האדם של הפלסטינאים. גם היום נורו כדורי גומי ואף אש חיה לעבר המפגינים, ארבעה מהם נפצעו באורח בינוני. יש לך לפעמים רגעים שאתה אומר, יאללה, די, אני אף מפה, הולך ללמוד בפריז, לא הולך לשטחים ולא עוסק בכל פעילות אקטיביסטית שהיא? באיזשהו מקום כן, במובן שאני לא רוצה, במיוחד אחרי הפציעה עכשיו, להמשיך באותה אינטנסיבית, באותה סוג פעילות. אבל לא במובן שאני לא רוצה להיות חלק מזה יותר. אז מה תעשה? זאת אומרת, אני יותר מדי חלק מזה, אני חושב, בשביל להגיד שאני לא קשור יותר. אבל נורא מצחיק ופואטי להגיד שזה קשר דם, כאילו, אבל זה נכון כבר. זה כבר נכון כי זה כבר כל כך, זה כל כך אישי. אני כל כך מרגיש חלק מזה שאני לא יכול להגיד אני עוזב ואני לא רוצה להיות חלק מזה יותר. הדבר התחיל מתחום אסתטי לגמרי, שזה קשור בזריקת אבנים. דבר ראשון, זו תנועה גופנית מושלמת. לקחתי את זה בלי ידיעה מי הצלם, לקחתי את זה פשוט מהעיתון. עד שבפגישה מקרית עם נתן זהבי, אמרתי לו, תביא לי בן אדם שיש לו צילומים של זורקי אבנים, הוא הביא לי את זיו קורן. ונפגשנו וראיתי לו קצת תמונות והוא התלהב וביקש ממני אם אני יכול להשאיר לו קצת תמונות שהוא יוכל לשחק איתם קצת וזה. ונוצרה פה סוג של ידידות מופלאה שממנה היינו פגישות שבועיות של פעמיים שלוש בשבוע אפילו, לשבת להסתכל על חומרים ולדבר קצת על כל מה שקורה. והוא התחיל לצייר ובאיזשהו שלב הוא הציע לי שאולי נעשה את הארוחה ביחד, של הציור והצילום ביחד. העיתוי לתערוכה טעון מאוד, הוא מגיע בשעה שרובו המכריע של הציבור הישראלי כבר לא מאמין בהידברות עם הפלסטינים, לא מתייסר על הכיפוח ועוולות הכיבוש, ואילו גיבורי התערוכה מה לעשות על פי רוב הם מהצד השני. זה מהתקופה הזאת, מאבנים ודגלים. זה מצילומים אחרונים, מההפגנות של האנרכיסטים באיבלין. זה שני חיילים סוחבים את יונתן פולק. כן. זה מהאינטיפאדה גם, כן. זה עוד המשך של האוצרות להורג. חלום שחזר כמה פעמים זה שאני חושב שמוצאים אותי להורג. וואלה. כן. זה קורה לי בדרך כלל לפני שאני יודע שאני נוסע לשטחים. כמו בציורים של ליפשיץ? לא, משהו הרבה פחות פואטי, סתם כדור בראש. אני חסר דעה לחלוטין בכל המערכת שפוליטיקאים עושים. זה קשה נורא להיות א-פוליטי בחברה פוליטית, אבל העובדה היא שאני א-פוליטי לחלוטין. זה פשוט לא מעניין אותי. אבל להיות ואני כל הזמן במעורבות עם מה שקורה, אז זה מה שהתרחש בתקופה הזאת, פשוט הגבתי עליו. לא דרך השקפה של אוהב או לא אוהב. לקחתי את הצילום מהעיתון, שמתי אותו במחשב, הורדתי
שישה שלבים של רזולוציה. אני מוריד פרטים, אני מביא את התמונה הכללית, ואת מוותרת על מה שלא חשוב. הפרטים הם, הם שגורמים למלחמה. מה אני אגיד לך? בקיצור. אוקיי, אז אולי תל אביב מורידה רזולוציה. תל אביב היא היחידה שמסוגלת להוריד רזולוציה. משום שהיתר הם נפגעים, היתר אנשים בשטחים, מתים. אדם שנהרג, זה סי רזולוציה. את הלב. העובדה הזאת שאין שלום ושאין תקווה, ותראים, וזה עדיין נמשך, ואני אמות וזה יימשך. זה שבר לי הרבה דברים שחשבתי שהיום אני יודעת שהם נאיבים, אבל אין לי תשובות, כן? אני לא יודעת איך את בשיחות עם אנשים, אני גמורה, אין לי מה להגיד. למה? מה יש להגיד?